שלום חברים, הגענו יחד לאבן דרך מרגשת. סרטון מספר 100 בסדרה של 60 עד 90 שניות מתחת למים. לכבוד הרגע המיוחד הזה, אני רוצה לקחת אתכם למסע מקיף דרך 4 הימים הייחודיים של ארצנו הקטנה והמפתיעה. נתחיל במקום המוכר לרובכם, החוף הישראלי של הים התיכון. רצועת החוף הארוכה הזאת מלאה באוצרות טבע מדהימים. כאן נפגוש תולעים שטוחות בצבעים חומים ועזים, תולעים טבעתיות רבות זיפים, חלקן נטועות במקום כמו פרחים תת-מימיים ואחרות נעות בחיפוש אחר מזון. הסרטנים כאן מותאמים בצורה מושלמת לסביבתם. יש את אלה של החוף הסלי הקשוח ואחרים שמעדיפים את החוף החולי הרך, והם חיים גם במים עצמם וגם בחוף הסמוך. רכיחות מציגות כאן מופע אמיתי. מצדפות גדולות הנצמדות חזק למצע, חלזונות זעירים המופיעים בהמונים וחשופיות צבעוניות בכל הצבעים שאפשר לתאר. ובראש הרשימה התמנונים המדהימים, מושכי תשומת הלב הגדולים של הים התיכון. טיסה יחסית קצרה מחופי הגליל המערבי מזרחה, מעל הרי הגליל הירוקים, מביאה אותנו עם הירדן הצפוני לאגם כנרת. אגם המים המתוקים הנמוך בעולם. המקום הזה חשוב לנו מבחינה אקולוגית, ביטחונית, כלכלית ודתית. החיים בכנרת הגיעו מכמה מקורות מרתקים. דגי האמנון נדדו לכאן מאפריקה יחד עם הספמנון הגדול. דגי הלבנון הגיעו מאירופה והפכו לדג הנפוץ ביותר בכנרת. הקרנון מקורו מהים התיכון. כנראה יחד עם הסרטן הייחודי סומית הגליל שנמצא רק כאן מכל העולם. גם כאן יש חלזונות וצדפות, חלקם טבעיים וחלקם פולשים שהגיעו במקומות אחרים. טיסה דרומה מעל עמק הירדן הדרומי, המנוקד בשדות ירוקים משני צידי הגבול עם מדינת ירדן, תביא אותנו לקצה הירדן אל ים המלח. המקום שחלק קוראים לו ים המוות. השם קצת מטעה, כי גם כאן יש חיים. רוב החיים הם של עצות וחיידקים זעירים, אבל חשובים ומיוחדים מאוד. בשולי ים המלח, בנביעות שנשפחות לים, נמצא אוצר אמיתי, נבית המלחות, דג המסוגל להתמודד עם מלחויות משתנות באופן מדהים. נטוס דרומה מעל האגן הצפוני של ים המלח, נעבור את בריכות המלח באגן הדרומי ונמשיך בטיסתנו דרומה לאורך עמק הערבה. מדבר הנגב משתרע לעינינו, מנוקד במכתשים הייחודיים. קיבוצים ומושבים צובעים בשדות ירוקים את צהוב המדבר. בקצה עמק הערבה נגיע לנקודה הדרומית בארצנו, ולים סוף למפרץ אילת. כאן מתגלה לנו עולם אחר לגמרי, ים טרופי בצל מדבר, המכיל את שוניות האלמוגים, היער הטרופי של הים. מגוון עצום של אלמוגים בסוגים וצורות שונות יוצר את המבנה המורכב והתלת-ממדי של השונית, ומאפשר מגוון עשיר של בתי גידול לחיות הימיות. הדגים הצבעוניים כאן פשוט מרהיבים. הקטנים שוכני האלמוגים כמו כרומית ירקרקת ואלמוגית שוליים, לצד פזיות זהובות ודגי שוניתית מירי שמרחפים מעל בלטי האלמוגים. דפדוף הפסים נפוץ יחסית וזולל כל מה שמגיע אליו. הפרפרונים הנעים בזוגות מחפשים לאכול את זרועות האלמוגים הרכות. הדגים הגדולים יותר, כמו הטוקונונים הצבעוניים, מכרסמים מצות ולעיתים גם אלמוגים. התפאר המרשים שואב גם לזלול קיפודי ים.
אבל הדגים הם רק חלק מהסיפור. המגוון כאן פשוט אדיר. סרטנים קטנים כמו הטרפציה השוכנת בתוך האלמוג, ועד המחושטן הענק שיוצא בלילה לפעילות. הרכיכות המגוונות, מצדפות הענק הצבעוניות, דרך חלזונות וחשופיות בכל הצבעים האפשריים, ועד לדיונון והתמנון המרתקים אותנו בהתנהגותם וביכולתם לשנות צבע וצורה. קבוצי האור כמו קיפודי הים, ביניהם הנזרית שכמעט נעלמה עקב מחלה, הקטיפן היפהפה וכוכבי ים שונים שהגדול ביניהם אוכל גם אלמוגים. נחשוני ים מרתקים, ובמיוחד הנחשונק שפורס מניפה ענקית אל מול הזרם המביא פלנקטון, ולידם חבצלות עדינות שמכסות את השונית בלילה כמו שמיכה צבעונית. על הקרקעית נמצא מגוון של מלפפוני ים הניזונים מחומר המזון שבחול. יש עוד המון יצורים ושלל סיפורים מרתקים בים סוף. כל ביקור בו הוא חוויה חושית מדהימה שלא נשכחת. מהסרטונים אפשרו לי להביא אליכם את היופי, הייחוד והעניין של 4 הימים המיוחדים של ארץ ישראל. כל ים מספר סיפור אחר. כל יצור חי מביא איתו סיפור של הסתגלות והישרדות. זה המסע שלנו יחד, לגלות, להכיר, להתפעל מהעושר הטבעי המדהים שסובב איתנו. תודה שאתם איתי במסע הזה, נתראה בהמשך הדרך.